הזכות הגדולה בלילה מיוחד. ויצא השנה שזה גם ליל פורים קטן. בעניין הזה של הכולל, אני מבטיח לו, חלקי בזה ובבא. המשמח הרב שייקה רוטנברג שליטה. ערב טוב קהל נכבד וקדוש. גם בעברית לא דיברתי כלום. סולומון זה שם של צדיק. הקדוש ברוך הוא יעלה אותנו מעלה מעלה במעלות השמחה. אשריכם ישראל, שנזכה יחד לשמח ולשמוח בדרך העולה בית השם. זכינו טוב שפ"ד עם כל הקושי באמת קשה בחודשים האחרונים. אנחנו נבקש מהרב הגאון הרב גד מילים של ברכה. הנכד הראשון שלי בגיל 8 התקשר אליי מוצא שבת, הוא אומר לי, סבא, אספתי 450 שקל, אני נותן 200 שקל בשביל הכולל, אני לא אקח אותו. זה ילדים שהם קיבלו מהצדיק מורנו ורבנו שליטה, שהם מה התכלית שלנו? התכלית שלנו זה התורה הקדושה. הנה עכשיו אנחנו נמצאים ביום קדוש, פורים קטן יהיה את הפורים הגדול, לקבל משמח מנות מהקדוש ברוך הוא, זה דבר עצום. ודווקא בערב הקדוש הזה ישועות גדולות, פתחו שערי שמיים, נזכה לכל הישועות. תודה רבה. אבא שלי הוא מלך העולם. הלילה הזה נותן את האפשרות לראשונה לעשות שותפות מלאה של יששכר וזבולון. כאן זה הצלחה מובטחת 100%. עם שטר יששכר וזבולון יהיה הספר הזה בביתו ללימוד, אבל גם לשמירה. כל מי שיהיה לו זכות להשתתף בהחזקת הכולל וכולל מראש, כל מי שישתתף בזה שיסברך מפי עליון עם כל הברכות הכתובות בתורה, בוני חיים וזוהר רביך, אריכות ימים ושנים טובים, שפע קודש ברוכניס וגשמיס, הוא יזכה שיהיה לו חלק בקרב הגאולה. אז עשו באמת מעשה אומן יודאיקה, ואת הקלף הזה יכניסו לכאן, ואת זה אתם לוקחים הביתה. 1,000 שקל לחודש, אתם מקבלים חתימה של שמירה, של ברכה, של שותפות. מי הראשון? נחשום, הנה הראשון. השני, יש לנו, הנה השני. יש שלישי, ויש רביעי, ויש חמישי. רבנו כותב שמורה הוראה יכול לפסוק. אם הוא פוסק שיהיה לך פרנסה, אז יהיה לך פרנסה. כי מה שהוא פוסק פה, פוסקים בשמיים בענייני טהרה. ואם הוא אומר איזה משהו, אז הסייעתא דשמיא שלו עוזרת, והכל מסתדר, ובשמיים הם פוסקים כמותו. למה? זה הכוח של החכם, שהוא, שהוא מסביר את התורה, הקדוש ברוך הוא אומר, אשריך ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, כל אחד ימלא את כל משאלותיו לטובה, בני חייהם, זוני רוויחי, זיווג הגון, ישועות בכל העניינים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. כל החברים הטובים שנמצאים פה, מגיע להם מחיאות כפיים, מגיע להם על מה שהם עושים בשבילכם. אני מאחל לכם שיהיה לכם בריאות, שיהיה לכם פרנסה, שפע ושמחה, וכמובן ערכים ודת וקדושה. תודה רבה על הכל, תודה רבה באמת. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה כל אלו המשתתפים בגוף ולב ונפש וממון, שיתברכו מן השמיים עם כל הברכות, רפואה שלמה לכל אחד שצריך, פרנסה ברווח, שידוכים טובים, שלום בית אמיתי, יש שפע לכל עם ישראל, בקרוב נזכה בזכות הימים הקדושים של עוד 2 חודשי אדר, שמחה כפולה, שמח תשמח, שבעזרת השם נקבל בקרוב את פני משיח צדקנו ונראה בגאולה שלמה. ולהתחבר אל הכהן הקדוש, שלו זכות בכל הלימוד התורה, בכל האסכונס, בכל הדברים הקדושים. בזכות זה יבוא הגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. תודה רבה.